הרימונים, שנהיה מלאים מצוות כרימון, יש מקשים על זה קושייה. כתוב בגמרא, במסכת מגילה, שטבריה נקראת ריקת. מה זה ריקת? אומרת הגמרא שאפילו ריקנים שבה מלאים מצוות כרימון. כפלח הרימון רקתך שאפילו רקנים שבך מלאים מצוות כרימון, כן? תקחו אפילו את הרשעים הגדולים הם עושים מצוות, כן? יש להם מצוות. במיוחד שהם יהודים יש להם מצוות. אז עכשיו לכאורה אז מה אנחנו בליל ראש השנה רוצים להיות מלאים מצוות כרימון להיות כמו הרקנים? אז החידה שואל את זה. אבא שלי סיפר לי שהוא היה בגיל חמש שאלו אותו את השאלה הזאת והוא ענה מיד שהרקנים כל החיים שלהם עושים רימון אחד של מצוות אבל אנחנו כל שנה ושנה עושים רימון אחר וזה באמת את התירוץ הזה כותב החידה כן ככה הוא מסביר